מכתבים ברכת שלום, אנחנו באיגרת כף ג' לכבוד החברים שיחיו לנצח. אני רוצה להתקרב לחברה לעת בו שנה חדשה, שאנחנו צריכים להתחזק בביטחון חזק, שנזכה להיוושע בישועה כללית, שיתגלה שם כבוד ומלכותו על כל הארץ, וישמעו רחוקים ויבואו, היינו, שירגישו שהם מרוחקים מעבודה על טהרת הקודש, יזכו לבחינת שמיעה, ואז יש איחוד עשייה ושמיעה. וזה שכתוב מקימי מאפר דל, מאשפות ירים אביון. אז הפתיח הוא כללי, מדבר על עניין של ישמעו רחוקים ויבואו, משהו שקצת מזכיר הפצה. ועל זה רוצה קצת להסביר מה זה מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון. אומר זה ידוע שיש בית בחינות כלליות. א', בחינת מוחה, וב', בחינת ליבה, מוח ולב. ובזמן שאדם תואם בעבודתו בחינת אפר על דרך נחש, כל מאכלו אפר. שיש טעם בתורה מצוות רק טעם של אפר. ולמה זה קורה לאדם? הסיבה, הוא מטעם שהוא דל. שחסר לו בחינת אמונה. זה נקרא דל. וכמו כן, הוא נופל לבחינת ליבה. מה זה ליבה? שהרצון לקבל על תאוות עולם הזה נקרא השפע. ואז הוא נקרא אביון. אם כך, ישנן שתי בחינות. בחינה אחת שנקרא אביון, שזה מכיוון שהוא אוכל השפעה מצד התאוות הלב. ובחינת דל, שזה חסר אמונה. כיצד הוא מייחס את זה למילה להשפעה? אומר, מהשפות ירים אביון, כמו חתול שאוכל בהשפטות. וכשהוא מצטער על זה, היינו שנותן על זה תפילה וצועק להשם שיעזור לו ממצוקתו. ומה הוא צועק? מקימי מאפר דל. מה הכוונה? אומר, מאחר ואני דל, ותואם טעם עפר, ואני ואביון, ואני אביון, ומוטל באשפה, והכל מטעם הסתרת פנים, ששורה בעולם, אזי מבקשים להשם, שיוציא אותנו מעבדות לחירות. מעבדות, מכיוון שאנחנו נמצאים בהסתרה ואיננו רואים את השגחת העליון שהוא בבחינת טוב ומטיב. ואם היינו מקבלים קודם כל בשכל שהבורא הוא טוב ומטיב,
ומכריחים את הלב גם להרגיש כך. כאשר היינו מבקשים לחיות באופן הזה, היינו מאותגרים, ואז היינו יכולים לראות שאנחנו נהנים מהשפע. והיינו מבינים שאנחנו מבחינת אביון. והיינו רואים שאנחנו חסרי אמונה. וזה היה מבחינת דל. דל זה גימטריה בבל. בבבל רצו להקים את מגדל בבל, בבל נמרוד הרשע, שלא האמין בגדולתו של השם, שצריכה להשפיע גם על הארץ. אמר, השם גדול בשמיים, ואני אהיה גדול בארץ. ועוד היה לו טענה, השמיים, שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. אבל כאשר השמיים שמיים להשם, והארץ, שזה הרצון, נתן לבני אדם, הוא נתן להם על תנאי. הוא לא נתן להם כדי שיוכלו להתגאות על הבורא יתברך, אלא כדי שיוכלו לעבוד עם הארץ, עם הרצון, להשם יתברך. גם אם ניתן הרצון לאדם, שהוא העני הפרטי שלו, הוא צריך לתקוע בשופר ולצאת מבחינת דל. אומר הרבש, וזה עניין שבעל תפילה מתפלל על העמוד. מה עניין העמוד לבעל תפילה? על יד העמוד, נכון. וזה עניין שבעל תפילה מתפלל על יד העמוד. יש נוסחים שכתוב לא על יד העמוד, אלא לפני העמוד. והסולם מפרש שעניין העמוד, עמוד התפילה, זה מה שמאפשר לעלות מהתחתון לעליון, שהוא נקרא כלי המעלה מן. היינו, האחב דה עליון, שנפלו לגלגלת ועיניים תתחתון. ובזמן שהעליון מעלה את האחב שלו, אז גם הגלגלת ועיניים תתחתון עולים יחד איתו. בסוד אחים בכורים. כמו שכתוב, שלכן דווקא על ידי העמוד עולים הנשמות מעולם לעולם, וזהו הקשר שבין העליון לתחתון. ואיך עושים את הקשר הזה? ועל דרכנו אפשר לפרש על דרך הנ"ל. היינו שעל ידי זה שהכלים דעליון נפלו למקום התחתון, כוונתו, אם כתותו של העליון התחתון מרגיש שזה עניין ישראל שגלו שכינה עמהם, היינו שגם השכינה אצלם בגלות. הנקרא השכינתא באפר כנ"ל, שמרגיש בתורה ועבודת העם עפר. אומר, אני לא מרגיש שיש לי טעם של תענוג או טעם של חשיבות כאשר אני מקיים תורה ומצוות, או כאשר אני מקיים את המנהגים שצריכים להוביל אותי לדבקות בהשם. אני יודע שאני צריך להחזיק את מחשבותיי במשך כל היום וכל הלילה, מכוונים לדבקות בהשם, לעשות רצונו יתברך. אומר האדם, אני רואה בעצמי שאני לא רואה בזה כל כך טעם,
אני רואה שכשאני חושב עליך הרצון לקבל שלי יהיה מוזן בהרבה תענוגות, אני מרגיש הרבה יותר טוב. אני מרגיש בזה ערך, מרגיש בזה תענוג, טעם. ואילו, כאשר אני צריך לקום בלילה ללמוד, ולשבת בבית, לחזור על הלימוד, ולעשות חברותות, ולעיתים ללמוד דברים גם שאני לא מבין בהם הרבה, רק שמספרים לי שזה כך, ואני גם לא מרגיש שיש לי מה לעשות איתם בעולם. ומספרים לי שבעולם הבא אני אקבל על זה שכר גדול, ואגב שבשכל יש לי איזשהו ניצוץ של אמונה שכך יהיה, למרות זאת, אינני מרגיש על כך שום חשיבות. וזה נקרא שחיטה באפרה. וזה במצב הקטנות של האדם. וכשאדם מצטער על גלות השכינה, היינו שאין חס ושלום השכינה בגלות. אלא שהשכינה מסתתרת בשביל ישראל. ומסכימה שהתחתון ידבר על העליון כל דבר האמור לדבר. והתחתון מדבר כך. למה? משום שמרגיש כך. למה כל זה? כי אדם מצטער, אז את מי מאשימים? את היחד, את השכינה. וכשמצטער על זה הוא מתפלל בכל לשון של בקשה, שכואב לו שהוא רואה שהוא ככה מדבר על דרך השם, מדבר כך על השכינה הקדושה. והמילים הפשוטות שאומר אדם, אבל אין לי כוח לעשות, אין לי חשק, אני פשוט לא מתעורר. שמעתי סיפור אחד תלמידים בישיבה, מספרים את זה בישיבה של הרב שח, שאביו היה מאיר אותו כל יום, היה ראש כולל, והבן שלו היה בישיבה קטנה, וכל בוקר היה מאיר אותו, והבן לא היה קם. אז אחד הציע, ביקש מאבא, מישהו שהיה מטפל בהם, הציע לאבא, אולי אני יכול לדבר עם ראש הישיבה של הבן שלך? אבל לא, ודאי, אין איזה בעיה. הוא התקשר לראש הישיבה של הבן, הוא אמר לו, אתה מכיר את פלוני, את הילד, את הנער הזה? אבל אני אגיד לך את האמת, יש לי ילד כזה שרשום אצלי בישיבה, אבל אני לא ממש מכיר אותו כי אני לא רואה אותו פה. אלד זה היה כל יום בשן עד שעה, 12, 10, 1. שואל אותו, במה עשית? הוא אומר, לא עשיתי כלום. הוא שואל אותו, למה? הוא לא נספר לך סיפור. הרב שח אמר לנו, לראשי הישיבה, ששאלנו על תלמיד, שלא קם להתפלל. אמר לנו, אל תעירו אותו. אני לא רוצה שיקום להתפלל היום, אני רוצה שיקום להתפלל תמיד. ואם אנחנו נעיר אותו בכוח עכשיו, אז זה לא יבוא ממנו והוא לא יתפלל תמיד. כך היה הסיפור.
על אותו ילד היה צום, י"ז בתמוז, והילד הזה היה בקיא בהלכות. עשה תנאי בערב שיכול לאכול לפני עמוד השחר, לפני עלות השחר. וקם לפני עלות השחר, עשה לו ארוחה דשנה, כי צריך מחר לצום, ואחר כך חזר לישון, וישן עוד פעם עד הצהריים. אמר אותו אחד האבא, אני רואה שלילד יש כוח לקום. בשביל לאכול יש לו כוח לקום. אומר, האבא היה איש טכני. שם לו שעון מעורר גדול. שעון מעורר הזה היה בכל רעש גדול מאיר את כל הבית. והעול הוא לא היה מתעורר. אומר, באותו יום, שעון הצליח להעיר אותו. למה? היה צריך לקום, לאכול. אני מכיר גם סיפורים אחרים, שיש ילדים שלא מעירים אותם. מסופר על הילד הזה כהמשך של ה-APN, שלאחר שנתיים הוא רק התחיל לקום, ואבא לא העיר לו שנתיים. אחר שנתיים הוא התחיל לקום ועד היום הוא קם. אני מכיר גם שלא היה APN לסיפורים האלה, שילד גם אחרי שנתיים לא קם. ובפעם הבא שהוא קם הוא מוצא את עצמו בכלא עם סמים. והיה גם אלכוהוליסט, והיה גם מכור למשחקי מחשב. אז צריך להעיר או לא צריך להעיר את הגוף? הגוף אומר, אני לא רוצה לקום. לא בא לי. אין לי כוח. אתה יודע למה אין לך כוח? כי אתה לא מצטער על גלות השכינה. לא כואב לך. אם היה כואב לאדם על גלות השכינה, אז היה צועק להשם. לכן אומר, הוא כשמצטער על זה, הוא מתפלל בכל לשון של בקשה, לא כמו שכינת מאפרה, על ידי זה, העליון מתגלה את עצמו לתחתון עם כל גדולתו. אזי גם ממילא, גם התחתון מתעלה. אז מה הטריגר להצלחה כשמצטער על זה? אבל מה לעשות אם אני לא מצטער? וזה כבר תלוי בך. אתה לא מצטער כי אתה לא מתאמץ. אם תתאמץ ותרצה להשיג זה, אתה תצטער. כשאתה מצטער, תן ללב להיפתח. תן ללב להתרגש, להרגיש את אותו צער. הצער הזה הוא לטובתך כשאתה מצטער על גלות השכינה. על ידי זה העליון מתגלה את עצמו או מגלה את עצמו לתחתון עם כל גדלותו. אזי גם ממילא התחתון מתעלה. נמצא שזה כל העמוד כלל. היינו על ידי העמוד הזה עולים התפילות מעולם לעולם. מהו העמוד? כשמצטער על גלות השכינה. מצטער על כך ששכינת בעפרה. היינו מתגלות ליותר בהירות. ולכן דווקא ליד העמוד צריך להתפלל. ועל זה נבין את ראש השנה ויום הכיפורים. למה נקרא, למשל ראש השנה, הוא נקרא גם יום טוב, הרי זה יום דין. שעיקר הדין הוא מצד השלמות שמתגלה בזמנים הללו. ויש חשש לחיצונים. יש חשש מפני החיצונים. מה החשש? שבני אדם לא יבואו, שאדם לא יבוא לקבלה עצמית, בבחינת מוחה וליבה.
לכן צריכים להרבות בהתעוררות לתשובה. מהי תשובה? שעניין תשובה הוא השבת הרצון לקבל לרצון להשפיע. שעל ידי זה חוזרים ומתדבקים במקורם העליון, וזוכים לדבקות הנצחית. אבל אדם צריך להאמין שרוצה זה, שזה חשוב, מצטער על גלות השכינה. ואזי יכולים לקבל את השלמות המתגלה בימים הנוראים, מפני שמזונותיו של אדם קצובים בראש השנה. היינו, שמתגלה אור החוכמה והשלמות והבהירות. כשמפזרים כסף, צריך שקים כדי לאסוף את אותו כסף שמחלקים. כשמחלקים אור חוכמה, כשמחלקים תענוג, צריכים ללמוד שיהיה לנו את הכלים הראויים לקבל את זה התענוג. לכן אומר הרבה שזכר צדיק וקדוש לברכה, שצריכים להכין כלים שיהיו מוכשרים לקבל. היינו את בחינת אור דחסדים שצריכים להמשיך, שזהו בחינת תשובה והתעוררות הרחמים. כפי שאמרו חז"ל, כל הרוצה להידבק בו ידבק במידותיו. מה הוא רחום, אף אתה רחום. מה הוא חנון, אף אתה חנון. שכן אזי נוכל לקבל את כל השלמות על צד הטהרה. כי אם ננסה לקבל את השלמות ללא טהרה, את אור החוכמה שהיא אהבה, ללא נקיות, ללא טהרה, ללא כניסה לנקודה הפנימית, אז החיצונים יוחזו בכל החוכמה הזאת. והחוכמה הזאת תצא להגדיל את הרצונות ששם אין כוח לעבוד את השם. וזה עניין שנקרא יום טוב. מסיבת התגלות השלמות. וזה גם עניין. תיקו בחודש שופר, בכסה, בחסה ליום חגנו. שעניין שופר, שפרו מעשיכם. מפני שיש עכשיו כיסא להלבנה. היינו, יש בחינת הסתרה, וצריך להבהיר את ההסתרה הזאת. אז הנה אנחנו רואים פה בית בחינות שעליהם צריך לבוא תיקון. מקימי, מעפר דל, מאשפות ירים אוויר. דל הוא חסר אמונה. שדל תואם בעבודת השם, בעבודת המצוות, בעבודת החברים, בעבודה למען הכלל, הוא תואם טעם עפר. לכן אומר מקימי מעפר, זה נקרא דל. מאשפות ירים אביון, שרואה שזה מבחינת ליבה, שכל מה שרוצה לקבל זה תענוג של השפטות. לכן אומר מאשפות ירים אביון. זה הבדל בין דל לאביון. דל זה בחינת מוחה. אביון זה בחינת ליבה. דל הוא חסר אמונה, לא מאמין בהשגחת הבורא יתברך. ואביון רואה שכל תענוגותיו הם תענוג של חתול שמחפש בהשפטות.
התיקון, להצטער. להצטער על גלות השכינה. ואת התפילה צריך לעשות ליד העמוד, לפני העמוד. לפני העמוד שיהיה בפנים בפנים אל העמוד, שעמוד התפילה הוא בחילת החבד העליון, שירדו למדרגת התחתון, והם בחלק ת' בתלמוד עשר ספירות נקראים כלי המעלה מן. אותה נשמה שדבוקה באחפנו יכולה לעלות יחד עם העמוד בתפילה, כאשר מתפלל מתוך צער על גלות השכינה. הצער הוא טוב לאדם, צריך לרכך את הלב קצת, להגמיש אותו וללמוד להצטער על כך שאתה רחוק, במקום לחפש תירוצים ולהגיד שהעליון הוא לא טוב או שהתורה היא לא טובה, כי היא לא משמחת אותך, אתה גם לא מרגיש את העליון. יש לך גם הרבה טענות כלפיו. מקימי מאפר דל, מאשפות ירים אביון. מסיים הרבש, זכר צדיק לברכה, את המכתב הנפלא הזה, לא יכולתי להאריך מפני ערב יום טוב, ואני מאחל אתכם כתיבה וחתימה טובה. מת איתכם הדורש בשלומכם וטובתכם, הרבש זכר צדיק וקדוש לברכה. עד כאן היום, תודה רבה.